ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אליי, אנחנו בוובינר מניות מישראל ומארצות הברית. היום יום שני, הראשון לשמיני 2022, והשוק האמריקאי למעשה עולה בשבוע שעבר מעל המשוכה הראשונה מתוך שלוש, וקובע למעשה מגמה עולה לטווח הקצר והמיידי. כזכור, יש לה מדדים בארצות הברית שלוש מסוכות בטרם הם יעברו את ה בטרם הם יעברו למגמה עולה על גרף יומי, ומבחינת המשקיעים למעשה כל עלייה מעל מסוכה כזאת מהווה כניסה והצטרפות ומשקפת מצד אחד ניהול של סיכונים, ומצד שני כמובן הרצון לא להישאר מאחור, לא להיכנס למעשה רק במסוכה השלישית, וכמובן לנסות לרכב עד אשר אנחנו מגיעים אל המשוכה השלישית במגמה כשהיא מתפתחת. ראינו בשבוע שעבר כיצד אותן מניות שהיו אצלנו על המוקד, כדוגמת נטפליקס, אפל, אמזון, פייפל, החלו בדהירה מעלה, ולמעשה זה קרה מאז שראינו לפני שלושה שבועות בערך את המניות האלה. גם היום, גם הערב אני רוצה לפתוח עם מניות הנאסדק, לראות באמת את התהליך שהמניות האלה עוברות. בהמשך, כמו כל שבוע, ננסה למצוא את המגזר החזק ביותר, דרכו נחפש מניות חזקות ומעניינות, וככל שיוותר לנו הזמן נעבור גם על הרשימות השונות שאתם מקבלים בכל בוקר בשירות המילואים, כדוגמת טבלת מניות זרימת כסף או מניות בדשדוש ועוד. בואו נפתח באמת עם המניות האלה, מניות הנבחרות מהנאסדק. אז על המסך אנחנו רואים מספר מניות שעקבנו אחריהן לפני שלושה שבועות. נדמה לי לפני שבועיים בערך הוספתי את פייפל. סך הכל נשארו פה המניות עצמן, אפשר לראות כאן את אפל, אפשר לראות פה את אמזון, את מייקרוסופט, את נטפליקס, אנווידיה, טסלה, וכאמור את פייפל שנשרחה מאחור, אם אתם זוכרים, בערך כאן, ובעוד שהחבר'ה כבר התחילו קצת להראות סימני עלייה, פייפל ככה הסתרחה מאחור, ובסופו של דבר אנחנו רואים את התהליכים שהמניות האלה עברו. אם אנחנו מתחילים נגיד עם אפל, אתם זוכרים באפל את רמת ה-150 דולר, כמה היא הייתה חשובה לנו, רק כדי לומר לנו שאכן המניה מכאן עוברת למעשה למגמה עולה. אפשר לראות כאן 1, 2, הנה 3, נתנה פה עוד הזדמנות כשהיא ירדה ל-150, ואז מפה היא ממשיכה כלפי מעלה, פשוט נפלא, גם מבחינת מחזורי המסחר, תכף אנחנו נסתכל עליהם, גם מבחינת המבנה של ארבעת השלבים, הכל פה עבד פנטסטי. אפשר לראות שהרמה הזאת של 150 הייתה למעשה קו גבול בין מגמה, שלב 4 של מגמה יורדת, לבין שלב 3 של מגמה עולה, וזה מה שקרה, פשוט מחיר אחד, 150-151, זאת הרמה שמעליה אתה למעשה לונג, מתחתיה אתה שורט, ואפשר לראות כאן בצורה מוכחת כיצד המשקיעים חיכו למניה הזאת מרגע שהיא פרצה את ה-150, ה-150 הזאת הפכה למקום, מהמקום שהכי כדאי למכור, הפכה למקום שהכי כדאי לקנות, וזה מה שקרה כאן, ופה המשיכה כלפי מעלה. אם אנחנו מסתכלים מה קורה מבחינת מזרמת הכסף, מה קורה מבחינת הפאוור, מבחינת הקיצון, וסך הכל אפשר לראות שמזרמת הכסף נראה הרבה יותר טוב מגרף המחירים, ככה זה היה גם לפני שהיא פרצה את ה-150. איך אנחנו רואים זאת? תסתכלו על השיא באזור ה-180, זה השיא המקביל על מזרמת הכסף. תראו איך המניה נמצאת כרגע, תראו כיצד המחיר של מזרמת הכסף גבוה מהמחיר
הזה. זאת אומרת, יש לנו עודף של כספים כל הזמן, כניסה של כספים, חדוות קניות, כמו שאני קורא לזה, ואפל נראתה למעשה המניה הטובה ביותר, אחרי נטפליקס. תכף אנחנו נסתכל גם על נטפליקס. הנה פאוור, תראו את הפאוור, עדיין לא הגיע למצב של קיצון, זאת אומרת, בהחלט אפל יכולה להמשיך הלאה, היא תעשה כמובן מפעם לפעם איזושהי התנחתה, כמו שאנחנו רואים כרגע, השוק היה בעליות, עכשיו עבר קצת לירידות, אפל הייתה בעלייה, עברה קצת לירידה, זה דבר שהוא בשגרה, כל עוד התהליך נשמר, ואם אנחנו מסתכלים בחלק האחרון, אז אפשר לראות שיש לנו פה איזשהו פער מחירים, ומן הסתם הרמה הזאת, הרמה העליונה של פער המחירים, תשמש כרגע כרמת תמיכה, $159, זאת רמת התמיכה כרגע באפל. כשאנחנו מסתכלים על נטפליקס, שלמעשה הפעילה מבערים וקפצה מעל $205, כולל מתן שלב, למעשה שלב 4, הנה שלב 3 של התהליך, ופה בנטפליקס אנחנו כבר מדברים על משהו שהוא תקופה יותר ארוכה, כבר 3 חודשים, זאת אומרת בנטפליקס יש לנו כבר מעבר למגמה עולה על גרף יומי, ורמת $205 משמשת כרמת תמיכה. אפשר לראות שנטפליקס ירדה, לא הגיעה בדיוק עד הרמה הזאת, וכרגע יצרה מעין תקרה כפולה. הרמה שאליה נטפליקס אמורה לשאוף עומדת על האזור של 250, היא הרמה התחתונה של פער המחירים. זה מה שמעניין אותנו. פער המחירים הענק הזה, ברגע שנטפליקס תחדור לתוך הפער הזה, ותסגור בתוך הפער הזה, יעלו הסיכויים לכך שנטפליקס הולכת לסגור אותו, זה אומר עוד 10% של עלייה בפוטנציאל. כמובן שאין פה איזושהי ערובה שזה מה שיקרה, אבל סך הכל נטפליקס נראית לא רע בכלל מבחינת המבנה. אנחנו מחכים לראות מה יקרה אם וכאשר היא תגיע לאזור של $250. האם משתנה פה הכסף בחלק האחרון? בואו נסתכל גם בנטפליקס, גם על מעצמת הכסף, גם על גרף המחירים, ואפשר לראות שסך הכל מעצמת הכסף תואם לגרף המחירים, אולי קצת פחות בחלק האחרון, כי פה יש לנו תקרה כפולה לערך, בעוד שבנטפליקס יש לנו קצת יציאה של כספים בחלק האחרון, ומדובר כנראה על 3 הימים האלה של הירידה, אבל כרגע זה עדיין בסדר, בוא נראה איך זה יתפתח. מבחינת הפאוור אין שום בעיה. המניה השלישית שאני רוצה להסתכל היא דווקא פייפל. פייפל הייתה האחרונה מבין המניות האלה שהסתרחה כמובן מאחור, ואם אנחנו מסתכלים ומתקרבים לחלק האחרון, בפייפל היה לנו מעין רצפה כפולה, אפשר לראות אותה כאן, והרמה שהייתה צריכה לעבור, אותה משוכה, אנחנו מדברים על האזור הזה שכאן, פלוס מינוס, האזור של $78, אכן היא עשתה זאת כאן, זאת הירידה שלמעשה התעתה את כולם בכך שגם בנסדק עצמו, הסקירה שלו הייתה מתחת לרמה הזאת, לרמת המשוכה הראשונה. זה למעשה ה-4% של הנסדק בשבוע שעבר, וכל המניות כמובן, מניות הטכנולוגיה קפצו ביחד עם המדד עצמו, ואפשר לראות כרגע שפייפל מגיעה לתקרה כפולה, זאת אומרת מבחן חשוב, הנה אחד, הנה שתיים, בכיוון ההופכי, עוד בטרם יש כיוון הופכי, או שאנחנו נראה פריצה ויצירת מגמה עולה, ופה אנחנו כבר מדברים, אפשר להגיד, על 3 חודשים, זאת אומרת שפייפל תעבור כאן למגמה עולה על גרף יומי. בהחלט רמה סופר חשובה,
האזור של ה-90 דולר כרגע אפשר לראות שהיא הגיעה וקצת ירדה לאחור. בואו נראה מה קורה מתחת לפני השטח, האם יש כאן, מתבשל לנו פה אולי איזו אפשרות לפריצת הרמה הזאת. ואם אנחנו מסתכלים על פייפל ומתקרבים לחלק האחרון ומסמנים את אותה רמה שיש לנו כאן, נסמן אותה על מצלמת הכסף, אנחנו רואים שמבחינת מצלמת הכסף הוא כבר פרץ את המשוכה הזאת. זאת כבר תהיה למעשה המשוכה השנייה, שנייה ושלישית ביחד, מכיוון שפייפל עוברת תעבור למגמה עולה על גרף יומי, והחלוקה שלנו לשלוש משוכות היה מבחינת ההשקעה וניהול הסיכונים, סיכונים שזה אומר משוכה ראשונה שליש, משוכה שנייה עוד שליש, משוכה שלישית למעשה משלימים את סכום ההשקעה שרצינו להשקיע במניה. ומכיוון שבפייפל היא כבר עוברת או תעבור למגמה עולה על גרף יומי, אז אפשר לומר שאם זה היה שליש, זה כבר הופך להיות שני שליש. כי השליש הבא בנסדק הוא הרבה יותר גבוה, ופייפל זה כבר התרחש למעשה עכשיו, כמו שנטפליקס תעבור אם וכאשר את ה-250, גם שם היא תעבור למגמה עולה על גרף יומי. אז כך שפייפל נראית פשוט כרגע, נראית מצוין, יש כניסת כספים, יש חדוות קניות, ואנחנו עוברים אל המניה הבאה, ואני רוצה להסתכל כאן על אינווידיה. וגם באינווידיה אפשר לראות כאן את המהלך הזה שנתן את האיתות הראשון, הנה אחד, הנה שתיים, ואז הנה שלוש, עם פער מחירים עולה, וכל ירידה ל-160 היה אמור להיות שלב 4 של המגמה העולה, ומכאן היא ממשיכה למעשה כלפי מעלה, כאשר היא מייצרת עוד פעם שלב 3 היום כשהיא עולה מעל 181.5. שימו לב שגם הרמה הזאת משמשת כקו גבול באזור הזה שכאן. זה היה למעשה איתות ראשון. והנה שלב 4 של הדבר הזה, והנה פריצה של קו הגבול, וסך הכל אינווידיה נראית כרגע מצוין. הייתי רוצה לסמן פה את הרמה החשובה, מעבר למגמה עולה על גרף יומי. אפשר לסמן את הרמה הזאת, אבל הייתי רוצה לעלות טיפה למעלה ולסמן דווקא מעל 200, 203, 204 כמגמה עולה על גרף יומי, דהיינו שליש, אפשר להגיד אם זה היה שליש ראשון, אם זה היה קצת מוקדם מדי, אז זה היה שליש ראשון, אז פה למעשה יש לנו שני שליש. אם אנחנו מוסיפים לכאן את מצלמת הכסף ואת הפאוור, אפשר לראות בהחלט שמצלמת הכסף נראה מצוין. גם פה אני יכול לסמן את האזור הזה, ואנחנו רואים פה עודף כסף מול האזור הזה, שעדיין אינווידיה עוד קצת רחוקה ממנו. גם פה הפאוור לא נמצא בקיצון. שימו לב, אם נקח את זה קצת אחורנית, אז אנחנו רואים שיש לנו פה את קו הגבול שעובר פחות או יותר ליד הרמה שאותה סימנתי, ה-203 קו גבול, ולכן עלייה מעל הרמה הזאת תהווה מעבר למגמה עולה על גרף יומי. שימו לב שמבחינת הנסדק זה עוד רחוק, ויש לנו פה מניות שמקדימות את הנסדק, לכן אנחנו צריכים לשים לב ולהיות ערים לנקודה הזאת. ככל שיותר ויותר מניות מהנסדק יעברו למגמה עולה על גרף יומי, כך יעלה הסיכוי שאנחנו נראה את מדד הנסדק בסופו של דבר גם הוא עולה ועובר למגמה עולה. ההבדל ביניהם זה שיש מניות שהן חזקות בנסדק, יש מניות שהן חלשות,
וכשמערבבים את כולם ביחד, אז אנחנו מקבלים את מדד הנאסדק כמו שהוא נראה, וכשאנחנו מסתכלים ושולים מתוך ה, נגיד 100 מניות הגדולות בנאסדק, אנחנו מקבלים מניות שצועדות קדימה ונראות הרבה יותר טוב מהמדד עצמו. אם אנחנו מסתכלים על טסלה ואפשר לראות שבטסלה כשהיא הגיעה עד האזור קרוב לאזור של ה-600 כאן אפשר לראות שהיא יצרה את שלב 1 יצרה כאן את שלב 2 אז אם זה 1 וזה 2 אפשר לסמן כאן את שלב 3 ו למעשה אנחנו רואים כאן את הפריצה יצירה של מגמה עולה 1 2 3 4 ומכאן היא חוזרת כמו שראינו באפל כמו שראינו בפייפל ויוצרת פה עוד פעם שלב 3 אם אנחנו עולים קצת יותר למעלה אנחנו רואים שבטסלה זאת פחות או יותר הרמה הבאה סביב ה-970 זה היה 1, זה היה 2, זה היה 3 פה לא הגענו היא לא הגיעה לשלב 4 המשיכה למטה עוד הפעם יצרה כאן שלב 3 יורד עד שבסופו של דבר יצרה פה תהליך הפוך הנה 3, הנה 4, הנה 3 זה גם יהיה 4 ואז עלייה מעל 970 ייתן לנו פשוט חזרה אולי לרמת השיא בטסלה. מה אנחנו למדים למעשה ממה שאנחנו רואים כאן? יש לנו פה מניות חזקות. המניות החזקות רואים בעליל שיש כניסה של כספים, רואים שסך הכל המשקיעים רוצים לראות את המניות האלה עולות. אחרת אנחנו לא היינו רואים כניסה של כספים ולא היינו רואים יצירה של שלבי שלוש מגמות עולות באותן מניות. כמובן שיש גם מניות שמסתחות מאחור שהן עדיין נראות לא טוב, זה מה שמעיב למעשה על הנאסדק. האם אפשר לומר שהנאסדק סיים את מגמת הירידה שלו מאז ינואר השנה?